את גז למזור, הלב הפועם של חשבי השכר, שעוסק מזה שנים רבות בהובלת תחום חשבות השכר באמצעות ספרי הלימוד המקצועיים בישראל, קורסים, הכשרות והשתלמויות וייעוץ מקצועי לגופים מובילים במשק בתחום חשבות השכר. מר גל זנזורי, בבקשה. אני מזכירה שאנחנו נענה על שאלות בהמשך הערב. בזמן שמר זנזורי מדבר אנחנו מבקשים לא לשאול שאלות, אם נתן זמן לאחר מכן. תודה. חשבות וחשבי שכר יקרים, חברים לדרך, מתנדבים, פעילים, נועה, רואת חשבון, נועה זנזורי, רעייתי היקרה, שנמצאת איתנו כאן הערב. אודה ולא אבוש, אני מאוד מתרגש. אני גאה ושמח להיות כאן הערב, לפתוח ולהוביל את אירוע ההשקה של לשכת חשבי השכר בישראל. אין ספק שמדובר במהלך היסטורי עבור חשבי השכר בישראל. אני רוצה להגיד לכם משהו מהלב. אתם מדהימים. אני גאה בכל אחת ואחד מכם שנמצאים כאן היום. אתם אנשים אמיצים שנאמנים לעקרונות שלהם. אתם אנשים שרוצים שינוי. ומעבר לכך, גם מוכנים לפעול למען שינוי זה. זה לא ברור מאליו, ומגיע לכם מחיאות כפיים על כך. אני רוצה לומר תודה גם למאות התומכים והתומכות שלא יכלו להגיע היום, אך פנו אלינו היום במיילים, התקשרו לברך, שלחו הודעות טקסט ומילות תמיכה ועידוד. זה מרגש. תודה לכם חברים. היום בנינו קהילת חשבי השכר בישראל, קהילה שתעלה על נס את מקצוע חשבות השכר. קהילה שתפעל לכך שחשב השכר יחשב כמקצוע יוקרתי. מדובר במקצוע מאוד חשוב. הוא נוגע ומשפיע על כל כך הרבה אנשים במדינת ישראל. חברים, יש לי חלום. החלום שלי הוא שנהיה גאים לספר שאנחנו חשבי שכר. שחשב שכר יחשב סמל סטטוס, כמו רואה חשבון, כמו יועץ מס. ואתם יודעים מה? אני הולך להגשים אותו. אני הולך להגשים אותו יחד איתכם. אני כאן היום על מנת שכולנו נוכל להגשים יחד את החלום הזה. למה צריכה לקום לשכת חשבי שכר? אני טוען כי לשכת חשבי שכר לא צריכה לקום. היא חייבת לקום. נכון, ישנה פעילות של חשבי שכר תחת לשכת רואי החשבון. נכון, אנו ניגשים כיום לבחינות של חשבי שכר. וגם נכון שאנו נדרשים לשלם על ימי עיון כל שנה. אך אין זו פעילות של לשכת חשבי השכר. זו אינה פעילות שמקדמת את מקצוע חשב השכר. זו פעילות שמכוונת לתת מענה לבחינה. חברי לשכת רואי החשבון שאלו אותנו, למה אנחנו פועלים למען עצמנו?
למה אנחנו לא מצטרפים אליהם? אני רוצה לומר לכם, מאוד היינו רוצים להצטרף ללשכת רואי החשבון, אבל תקנון לשכת רואי החשבון לא מאפשר לנו את זה. לפי התקנון, רק רואי חשבון יכול להיות חבר לשכת רואי חשבון. חשב שכר פשוט לא יכול. אנחנו לא רוצים להיות בן חורג. אנחנו רוצים להיות שווי זכויות. אנחנו רוצים לבחור ולהיבחר כדין. יש לי שאלה אליכם. האם לשכת רואי החשבון נותנת לנו מענה אמיתי? לו באמת לשכת רואי החשבון הייתה נותנת מענה אמיתי לחשבי השכר, אזי הייתה נקראת לשכת רואי החשבון וחשבי השכר. אולם לא ככה דבר. זו לשכת רואי חשבון בלבד. לשכה שכדי להיות חבר בה, בשני סף לקבלה, להיות רואי חשבון. אנחנו רוצים להשפיע על המעמד המקצועי שלנו ועל תנאי העסקה שלנו כחשבי שכר. אנחנו רוצים לפעול למען חשבי השכר בישראל. אנחנו מוכנים להיות חברים, אבל חברי אמת, שווים, להיות במקום הראוי לנו. בנקודה זו חשוב לי להעביר באופן שלא משתמע לשתי פנים. אנחנו לא פועלים בשום צורה ואופן נגד לשכת רואי החשבון. אנחנו פועלים בעד חשבי השכר בישראל. זאת ההזדמנות להגיד באופן ברור. אני מאוד מכבד ומוקיר את לשכת רואי החשבון, את העומד בראשה יזהר קנה, ואת יושב ראש הוועדה המקצועית לבחינת חשבי השכר, ידידי אורי מורד. הם עשו עבודה מדהימה שבזכותה אנחנו כאן היום. וחברים, על כך מגיע להם מחיאות כפיים. בהזדמנות זו, אני קורא מעל במה זו לבוא ולהצטרף אלינו, לבנות יחד איתנו את לשכת חשבי השכר במדינת ישראל. וכעת קצת נתונים. בישראל כיום מעל 10,000 חשבות וחשבי שכר. זה מספר גדול, זה כוח עצום. עברתי קצת על הנתונים ומסתבר כי אנחנו משלמים כיום כנבחנים, מכללות וימי עיון קרוב ל3 מיליון שקלים בשנה. 3 מיליון. על כל 6 שקלים שנכנסים ללשכת רואי החשבון, שקל אחד מגיע מאיתנו, חשבי השכר. האם יש לנו את הזכות לקבוע למה ישמש הכסף? אנו רוצים להאמין שמדי שנה הכסף שימש למטרות טובות וראויות. אנחנו רוצים לדעת לאילו מטרות. כמה מתוך 3 מיליון מופנים לקידום הפעילות שלנו, חשבי השכר? אני קורא לחבריי בלשכת רואי החשבון, שתפו אותנו בנתונים. עוד נתונים. במסגרת פעילות הוועדות של לשכת רואי החשבון, בדקנו וראינו שבתוך לשכת רואי החשבון יש, אתם יודעים כמה? 162 ועדות.
162. כמה ועדות לדעתכם עוסקות בתחום שלנו, חשבות השכר? כמה? ועדה אחת. ועדה אחת בלבד. זה פשוט לא הגיוני. חברים, לא הגיוני. ואנחנו לא מדברים על ועדה לקידום המקצוע, או ועדה לשיפור תנאי שכרו של החשב, של חשב השכר. ועדה אחת שיש לה תפקיד אחד, לכתוב את הבחינות לחשבי השכר ולפקח על ימי עיון. חברות וחברים, אנחנו מדברים על יחס של 99.4% לעומת 0.6%. אני חוזר, 99.4% מטפלים בנושאים הקשורים לרואי החשבון, ורק 0.6% מטפלים ברישוי ובחינת חשבי השכר. האם זה עולה על הדעת? האם זה הגיוני? אבל בתוך כל זה אני גם רוצה להגיד לכם משהו טוב. אני יודע שגם ידידי אורי מורת וגם נשיא לשכת רואי החשבון זרקני משוכנעים שיש צורך להגדיל את הפעילות לקידום חשבי השכר במדינת ישראל ולשים אותנו חשבי השכר במקום בו אנו רואים להיות, בשורה אחת עם בעלי המקצועות החופשיים במדינת ישראל. מגיע לנו יותר, מגיע לכם יותר. אני רוצה לספר לכם על אוניברסיטת חיפה. אוניברסיטת חיפה קמה כשלוחה חיפאית של האוניברסיטה העברית בירושלים. ואחרי קרוב לעשר שנים, אוניברסיטת חיפה קיבלה מעמד עצמאי. אני מזכיר, אנחנו מדברים על אוניברסיטת חיפה. ככה האוניברסיטה נולדה. הדרך שעברנו יחד תחת לשכת רואי החשבון מזכירה לי את דרכה של אוניברסיטת חיפה. ומבחינה רגשית, מזכירה לי הורים שמגדלים את ילדיהם ודואגים להם עד הרגע בו הם יוצאים לעצמאות, עומדים על רגליהם בכוחות עצמם. אנו מכירים תודה ללשכת רואי החשבון ששימשה לנו הורי ביולוגי עד כה. אך היום גדלנו, בגרנו, אנחנו צריכים לבנות לעצמנו בית. אנחנו חייבים לבנות בית משלנו. לשכה אמיתית לחשבי השכר במדינת ישראל. אני רוצה לספר לכם, אני גאה לספר לכם, שחשבי השכר ברשויות המקומיות עשו היסטוריה. לפני מספר שבועות הם התאגדו, הקימו איגוד מקצועי משלהם, קיבלו תוספת של 10% בשכר. חברים, כל אחד מאיתם יכול להשפיע על עתידו הכלכלי. העיסוק בחשבות השכר צריך הכרה רגולטורית. מקצועות שקיבלו הכרה רגולטורית או הסכם קיבוצי ענפי הביאו לשיפור מיידי בתנאי העבודה. אנחנו מאמינים שתנאי העבודה של חשבי השכר צריכים לכלול קרנות השתלמות, תוספת של ימי חופשה והטבות נוספות. אנחנו מאמינים שחשבי שכר צריכים לעבור את ההשתלמויות הטובות ביותר, ללא עלות, מתוקף חברותם בלשכת חשבי השכר. אנחנו מאמינים שצריך לעודד יציאה
להשתלמויות, חשבות שכר באמצעות תוספת לשכר, בהתבסס על רעיון גמול ההשתלמות, ולא באמצעות סנקציות. תוספת, לא סנקציות. אנחנו מאמינים שצריך לאפשר לחשבי השכר ללמוד גם באמצעות האינטרנט. אנחנו מאמינים שאפשר וצריך לשלב פעילות חברתית, פעילות העשרה, ליצור קהילה אמיתית גדולה שתפרה את החברים בה. יחד נוכל ליצור ביטחון כלכלי, ביטחון תעסוקתי. אנחנו מאמינים שקיים פתרון לשלב את חשבי השכר הצעירים, בוגרי הקורסים בשוק העבודה. אנחנו נפעל להשתלבות חשבי השכר בשוק העבודה, תוך כדי עבודה משותפת עם החברות והארגונים המובילים בישראל. וכבר לפני מספר חודשים התחלתי להקים תשתית לפעילות זו. זה בעיניי אחד מתפקידי העיקריים של לשכת חשבי השכר, הלשכה שלנו. אני רוצה להתייחס לנושא תקלות בודק שכר. סליחה, תקנות בודק שכר. מאוד כואב לי לראות את זה, את מה שקרה לנו. פנו אלינו מאות חשבי שכר שבאו ואמרו לנו, איך זה קרה? איך זה קרה שאנחנו חשבי השכר, שאנחנו אלו האמונים על ביצוע השכר, שאנחנו, שהרבה פעמים מייעצים גם לרואי החשבון, אנחנו שכבר עשינו קורסים של בודק שכר, אנחנו שחשבנו שנצטרך לעבור מבחן ולקבל תעודה, אנחנו שחיכינו שש שנים כדי שתקנות בודק שכר ייכנסו לתוקף. ומה קרה עם זה בסוף? אני שואל אתכם חברים, מה קרה עם תקנות בודק שכר? אנחנו לא פטורים מכלום. אנחנו צריכים לעשות מסלול לימודים מלא. זה נשמע לכם הגיוני? האם זה הגיוני? אני רוצה להגיד לכם שזה מאוד כואב לי. זה דבר שחבל שקרה. אסור שיקרו לנו דברים כאלה בעתיד, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. לשכת חשבי השכר שלנו לא תיתן לדברים כאלה לקרות. העקרונות שאותם נקדם בלשכת חשבי השכר יהיו יצירת סטנדרטים חדשים בימי העיון בפריסה ארצית, ימי עיון איכותיים בכל נקודה בישראל, מיתוג המקצוע כמוביל ופעילות לשיפור תנאי העסקה של החברים, הופעה בוועדות הכנסת, קידום פעילות חברתית שתגבש אותנו חשבי השכר, וסיוע לחברי לשכת חשבי השכר להשתלב בשוק העבודה. אנחנו רוצים להיות איתכם יחד בכל נקודת זמן. בלשכה שלנו מוקמות לפחות 8 ועדות שונות. מה שיפה זה שכל הוועדות התמקדו אך ורק בקידום שלנו, חשבי השכר. ועדה לשיפור תנאי העסקה, ועדת מיתוג ומעמד המקצוע, ועדת פרלמנט וחקיקה, ועדת אקדמיזציה והשתלמויות, וגם ועדה לקשר עם לשכת רואי החשבון. אנחנו נשמור על קשר מקצועי עם לשכת רואי החשבון. אני שומע אתכם, אני מרגיש אתכם,
אני מרגיש את השטח. אני יודע שאנחנו רוצים את זה. אני יודע שאנחנו צריכים את זה. הלשכה שלנו תקדם את העתיד של כל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו לקראת סיום. ואני רוצה לומר שאני גאה בכל מה שעשיתי עד היום. לא נולדתי עם כפית של כסף בפה. וכל מה שעשיתי נעשה בעבודה קשה. אני בעל תעודת חשב שכר בכיר. גם תעודת יועץ מס. למדתי משפטים. למרות שלא השלמתי את התואר. אני יודע שבשלה העת לרתום את כל הידע והכישורים שלי לטובת קהילת חשבי השכר במדינת ישראל. ייתכן ונעשות טעויות, ואולי גם נעשו טעויות בעבר, אבל מי שלא עושה, לא טועה. כולנו למדנו ללכת בכוחות עצמנו. כולנו נפלנו פעם ועוד פעם ועוד פעם. אבל אנחנו לא ויתרנו. אנחנו המשכנו קדימה עד שלמדנו ללכת. הילדים שלנו המשיכו עד שלמדו ללכת. אני אוכל לומר לכם בביטחון מלא שאנו נעשה את כל מה שצריך כדי שתהיה לשכה יציבה ואיתנה לקידום חשבי השכר במדינת ישראל. יושבים פה בקהל תלמידים שלי, יושבים פה קולגות שלי, וכן, יש כאן גם מתנגדים שלי. אני קורא לכולנו לפעול, אני קורא לכולנו, למען מעל 10,000 חשבי השכר במדינת ישראל. בואו נתלכד, בואו נשלב זרועות, בואו נעבוד ביחד. אנחנו חזקים ביחד. זו הדרך בה נשפיע על העתיד שלנו. אני קורא לכולכם להצטרף הערב כחברים בלשכת חשבי השכר בישראל, למען העתיד של כולנו. תודה רבה לכם. תודה. עוד לא סיימנו. אני רוצה לספר לכם שאנחנו מקבלים תמיכה רחבה מכל הענף בהקמת הלשכה. אתם בטח שואלים מה צריך לעשות, איך אפשר לפעול. אם גם אתם משוכנעים כמוני שזה צו השעה לפעול למען חשבות וחשבי השכר בישראל, זו העת לעשות מעשה ולהירשם כבר עכשיו כחברים בלשכת חשבי השכר. חברי הלשכה שלנו יוכלו לבחור ולהיבחר לוועדות השונות של הלשכה, לפעול ולהשפיע יחד על הפעילות שלנו. בעוד כשבועיים נתכנס כולנו, כל חברי הלשכה החדשים, לבחור את הוועדות, את דירקטוריון הלשכה, את חברי הוועדות. אני מזמין אתכם להירשם ללשכה ולהגיש מעמדות לתפקידים השונים. ראי, ידידיי, ידידותיי, זהו רגע היסטורי. קמה לשכת חשבי השכר בישראל. אני מתכבד להצטרף כבר עכשיו וחותם על הטופס כחבר הראשון של הלשכה. תודה רבה לכם.